הפועל תל אביב פותחת במשחק ותוקפת את השער שמשמאל. תמוז, תואמה נבלם, אנטבי! הכדור הולך לתואמה, מנסה להשתחרר לביתה וסוחט העבירה לאמרוז. כדור חופשי להפועל תל אביב. בוטבול מסובב גבוה, כהן משתחרר וכהן בועט ומרציאנו עוצר. רביבו מנסה לשלוח את זה לכחלון וזה מגיע לכחלון שעובר את אנטבי וכל השם וחמיד שם. כחלון מכניס את הכדור הזה לרביבו, עבודה טובה של רביבו, מוציא את זה החוצה, כל המוריד את זה אל חמיד, משאיר את זה לביטון החוצה. הפועל תל אביב, אני רואה על הספסל תכונה לקראת חילוף כפול, כאשר גורדנה ויגיבור עומדים להיכנס, ובינתיים הכדור הזה של קולה בחוץ. תואמה, טוטו תמוז, דמרי, כדור מצוין לאלרועי כהן, המתפרצת של הפועל תל אביב, תמוז באמצע, אלרועי כהן משתחרר, בועט, מרציאן עודף מצוין. גורדנה מחזיר את הכדור הזה לטוטו והכדור שלו בחוץ, וזה מגיע עכשיו לגורדנה וגורדנה בועט ומרציאנו עודף. יופי של בעיטה, מסתבך גורדנה בידין, כדור שלו לא מגיע לשער, כדור החוץ יהיה של הפועל תל אביב. ליאני שרוק וליאני מסיים את המשחק. אכזבה גדולה הערב בבלומפילד, שמחה גדולה בקריית שמונה אחרי שאשדוד והפועל תל אביב נפרדות כאן בטייקו אפס.